באנו לכאן היום להשמיע את קולם, אותו קול שבני האדם מסרבים לשמוע, של כל אלה שלא יכולים לדבר בשם עצמם. ככל שיש יותר אנשים זה יותר כוח, שומעים אותנו יותר, רואים אותנו יותר, זה מעולה שכולם מתאחדים למען מטרה משותפת. זה שהצעדה הזאת ממש קוראת גם יהודים וגם ערבים לצעוד ביחד, זה... זה פשוט מהמם, זה מאחד. אין לנו זכות לקבול, להרעיב, לחשמל, לגדוע איברים. אין לנו זכות לקחת חיים. فاليوم اللي راح نفهم انه فيش ظلم واحد اسوأ من ظلم اخر بس بعدها راح ننجح نكسر كرباج الظلم פעם ראשונה השילוב היהודי ערבי למען בעלי חיים וזו התחלה פנומנלית והיא תמשיך והיא תתחזק מעטה הכאב שלהם ייראה וישמע בכל שפה עד שאיש לא יוכל להתעלם ממנה. עשר! תשע! שמונה! שבע!